ברוכים הבאים להדרכה הבאה של חברת מאנקייס. אני עופר שלי, והולך להעביר לכם את הסרטון הבא. אז בואו נתחיל. אז שלום לכולם, וברוכים השבים. והיום אנחנו הולכים לדבר על פונקציות שמקבלות אה, פרמטרים, ובעצם מעבירים להם משהו שנקרא ארגומנט. היום תבינו בדיוק למה אני מתכוון. עכשיו אני כבר אומר, אני אחלק את ההסבר הזה לשתי סרטונים, מניסיון של עשר שנים, וזה בדרך כלל נושא ש... תלמידים קצת אה, הולכים לאיבוד בו, אבל אתם תראו לאט לאט איך אתם גם מבינים את הנושא הזה. אז אה, פתחתי קובץ כלשהו של html, קראתי לו params, מלשון פרמטרס. אה, נפתח כאן סקריפט כמו שאנחנו רגילים כמובן, ונעשה את ה-window on load שאתם רגילים, עד של מה שנקרא deffert וזה בהמשך, וגם אירו פנקשן ועוד, אבל כרגע אנחנו בבסיס של JavaScript, אז אנחנו נכתוב את זה בצורה הזאתי. ואני רוצה להתחיל עם משהו יחסית בסיסית, עוד שלמדתם אפילו בכיתה ח'-ט' בתיכון ובחטיבת ביניים, אז בואו נראה על מה אני מדבר. טוב, אז אני הולך לייצר כאן איזושהי פונקציה קטנה, רגילה בדיוק כמו שאנחנו רגילים, ההתחלה שלה, בואו נקרא לה מינוס, ושימו לב שפעם ראשונה בסוגריים אנחנו הולכים להעביר משהו שנקרא פרמטר, אנחנו נקרא לו בשם x, וממש כמו משתנה אני יכול לקרוא לו איך שאני רוצה, וגם כל החוקים של המשתנים, מזכיר לכם שעשו רווחים, ואם אתם רוצים, עקף תחתון, ושיתחיל בעוד קטנה. נפתח בלוק, ואתם תראו עוד רגע שזה ממש ממש כמו משתנה, אוקיי? רק שהבלוק של הפונקציה מכיר אותו בלבד, ועוד רגע גם נראה איך אנחנו מגדירים אותו, אוקיי? בשונה ממשתנה. ובשביל שלי יותר קל, בואו נעשה כאן איזשהו h2, ניתן לו איזה ID שנוכל לדבר איתו, נגיד ID ID IDIDH2, וכאן נדבר איתו עם document query selector, שאתם כבר מכירים את הפקודה. ועם אה, סולמית, לא לשכוח את הסולמית, IDH2, נדפיס את הפקודה הבאה בפנים. נדפיס x פחות 3. עכשיו בוא נגיד שאני רוצה שאני מפעיל את הפונקציה, שבסופה, בסוף התוצאה תהיה שאני אראה כאן את הספרה 6. אז כדי שנוכל לראות את הספרה 6 כאן, ובעצם זה יתבצע דרך הפונקציה הזאת, דרך הפקודה כאן, אנחנו בעצם צריכים לדאוג ש-x יהיה שווה 9. ואז יש את השאלה, כאשר אני מזמן את הפונקציה מינוס, איך אני אומר לו שהפרמטר שלו שווה 9. אז שימו לב, זה די פשוט, אני פשוט קורא לפונקציה כמו שאנחנו רגילים, ובסוגריים, אתם יכולים כבר לראות אפילו שה-Visual Studio משלים אותי ונותן לכם כאן הצעות, אני פשוט כותב 9. ומה שיקרה ברגע, כרגע שאני אפעיל את האפליקציה שלי עם ה-Live Server, זה שאנחנו נראה את התוצאה 6. ולמה קיבלנו 6? כי שימו לב, בעצם עשינו הצבה כאן, ממש כמו שלמדתם בכיתה ח' וט', ממש לימדו אתכם, עשינו הצבה, אז x שווה עכשיו 9, ואז הוא בודק בבלוק של הפונקציה איפה יש לו x, אז כאן יש לו x, אז הוא בעצם מציב כאן 9, ואז 9 פחות 3 נותן לי 6. אם הייתי שם כאן לצורך העניין 7, היינו מקבלים מן הסתם את התוצאה 4. אוקיי, okay. עכשיו עוד משהו חשוב, שימו לב, יש פרמטרים וארגיומנט. אז כשאנחנו מגדירים בפונקציה דברים שהיא יכולה לקבל כמו משתנים, זה נקרא פרמטרים, וכשאנחנו מעבירים לה את הערכים זה נקרא ארגיומנט. עכשיו כרגע הגדרנו בעצם פונקציה שמתחת לקבל פרמטר אחד, וכמו שכבר יכולים לנחש, אפשר לגרום לה להעביר יותר מפרמטר אחד. בואו נעשה שהיא מעבירה גם את ה-Y. עכשיו עוד משהו שאני אוהב, שוב זה לא איזה חוקיות ב-JavaScript, זה דווקא מגיע מ-ActionScript, אני אוהב שלפרמטרים שלי יש מקף תחתון בהתחלה. לא חובה, אני אוהב לעשות את זה. אז שימו לב שעברתי שתי פרמטרים, עכשיו את ה-X ואת ה-Y, אז כמובן ל-X אנחנו ניתן את המקף X, ונעשה פחות... מקף y, עכשיו הסיבה שאני עושה את זה היא שתי סיבות, לפעמים יש פונקציות עלקיות אז ככה קל לי לזהות בשנייה בפונקציה שאני בעצם מדבר עם פרמטר ולא עם משתנה גלובלי, סיבה שנייה למה אני עושה את זה באמת שאם יש לי אם אני לא יודע מכר איזה שהוא משתנה גלובלי, נגיד לא יודע x שווה 5 ואני רוצה לדבר איתו אין לי את העניין הזה של ההתנגשות כי אם אני כותב כאן x אז בעצם בברית מחדל הוא קודם כל מדבר עם הפרמטר ואז אני לא יכול לדבר עם המשתנה הגלובלי שלי אז תדעו למה אני עושה את המקף תחתון, שוב, זה חוקיות של היותה שמגיעה ממשהו שנקרא Action Script, מהדובי-אייר שהיה בעבר, אבל אני מאמין אתכם גם בג'אווה-סקריפט ליישם את זה, לפחות ככה אני עובד ב-15 שנים האחרונות שאני מתכנת, ועכשיו מה שאני רוצה להראות לכם זה איך אתם מעבירים פרמטר שני. אז שימו לב, כרגע X7, ובואו נגיד שאני רוצה לראות בסוף את התוצאה 5 כאן בתוך ה h 2 אז בעצם אני צריך שה-Y יהיה שווה 2. אז מה שאני עושה, אני עושה 7 פסיק 2, וזהו זה. ושימו לב שהסדר שהפרמטרים מופיעים כאן, זה בעצם הסדר שאתם מעבירים אותם. אז כלומר 7 מתאים ל-x, 2 מתאים ל-y. ועכשיו שאני אפעיל את זה, אנחנו נוכל לראות שאנחנו נקבל את הערך 5. עכשיו אם היינו עושים הפוך, הייתי כותב 2, 7, אז שימו לב שהייתי מקבל במקרה הזה מינוס 5, כי x היה שווה 2 וy היה שווה 7. אז תמיד לזכור שהארגומנטים שאנחנו מעבירים, הסדר שלהם הוא לפי הסדר שהגדרנו את הפרמטרים, אתם רואים מינוס 5. אז כרגע אני אעשה את ה-7-2, אפילו נעשה 8-3 או 8-1, אני אקבל עכשיו 7. אוקיי, אז 8 עבר ל-x, הוא עוצב כאן, אז 8-1 עובר ל-y, הוא עוצב כאן, ואתם רואים 8-1 שווה 7. עכשיו, אני מניח שחלקכם מגרדים בראש ולא כל כך מבינים מה המשמעות של זה ולמה אנחנו צריכים את זה בכלל בתכנות, בג'אווה סקריפט, עם html וכולי. ולכן, אני בסרטון הזה אתן לכם דוגמה אחת אה, קצרה. בסרטון הבא אני ממש אראה לכם איך רוב האתרים בעולם עובדים אה, שמייצרים משהו שחוזר על עצמו. אבל בואו נעשה כאן סתם בשביל הקטע ואני אזרז עניינים. אה, שלושה את שלושים. אוקיי, אז אומרים שעצרתי את שלושתם, לכל אחד נתתי ID קצת שונה. ובואו נייצר פונקציה שיודעת להשפיע על ה-Inert html שלהם, היא מקבלת בתור פרמטר, בתור דבר ראשון, את ה-ID שאני רוצה להשפיע עליו, את ה-Inert html שאני רוצה לכתוב בתוכו, ואת הצבע נגיד של הטקסט שאני רוצה שיהיה בתוכו. אז אני מצר את הפונקציה, נקרא לו function Change Text ונעביר את הראשון, זה כביכול ה-ID שאני רוצה לדבר איתו, התגית, אז נקרא לזה תג. השני זה ה-TXT, הטקסט שאני רוצה לכתוב בפנים. שוב, אתם יכולים לתת איזה שם שבא לכם, כמובן עם כל החוקים של המשתנים, בלי רווחים וכולי. והאחרון זה הצבע של הגופן. ומה שאני עושה, אני כותב דוקומנט, וגם לפני שאני אכתוב דוקומנט, שימו לו משהו מעניין, אתם הייתם מגיעים עד עכשיו הצוות של מתמטיקה. שימו לו שכאן, ב html ו javascript אני יכול גם כן להציב סטרינגים, וזה כל היופי, אתם תראו שאני יכול לכתוב document query Selector ואנחנו נכתוב Tag, ואתם תראו שאני אעביר כאן בעצם ID של אחד מהם ואני אכתוב ונכתוב n.html שווה TXT וניתן לו פקודה נוספת, אני יכול אה, בעצם לתת עוד פקודות, זה כל היופי הרי של פונקציות, יכול לעשות כאן בלוק של אה, דברים, נכתוב Tag, נקודה style, נקודה color, וניתן לו את ה- color. ובוא נגיד שאני רוצה להשפיע על ה-IDH3A, אז בוא נעשה את זה כאן אפילו, ב-onload, אני קורא ל-change text, מעביר כאן אשתג IDH3A, שבעצם מציב את עצמו עכשיו בתוך הטאג, ואז שתי התגיות האלה קיבלו, גם בשורה 19 וגם 20 את ה-IDH3A, ברגע שהפעלתי וזימנתי בשורה 11 את הפונקציה הזאתי, נגיד לו נכתוב uh, Hello, ונגיד לו נגיד שיהיה בצבע כחול בלו. ושימו לב איזה זה אופי, שנעשה Open with Live Server, הוא כותב לי, אלוהו, אתם רואים הוא מחליף את המינוס באלוהו, יהפך אותו לכחול, וזה עובד. בואו נעשה עוד אחד, הפעם ל-ID3B, ונכתב welcome, ונגיד לו שהוא יהיה בצבע אורנג'. וכשאני אפעיל אותו, אתם תראו עכשיו שהוא בצבע כתום. ודוגמה אחרונה, ניתן ל-ID3C, נכתוב ביי, ונגיד לו להציב צבע אדום. ואתם יכולים לראות שזה עובד. ומה שיפה כאן, חבר'ה, שזה בעצם חסך לי בכל אחד מהם לכתוב שתי שורות. במקום שזה יהיה שש שורות, אם הייתי רוצה לתת את זה בלי פונקציה עם פרמטרים, אני אחראה טיפה אחת על הפונקציה עם הפרמטרים, שראות את זה כמו מפעל, ואז אני מעביר לו את מה שאני רוצה, והוא עושה בשבילי את הפעולה. וכמו שאתם רואים, במקרה הזה הוא השפיע על ה... תגיד שאמרתי לו, והשפיע על הטקסט שכתוב בתוכה, אין ארץ'תימל ועל הצבע. אז זו דוגמה אחרת לפונקציה עם פרמטרים. בסרטון הבא כבר אני אראה לכם דוגמה ממש טובה מהתעשייה, איך הפונקציה עם פרמטרים עוזרת לנו. אז נראה אתכם חבר'ה בסרטון הבא. טוב חבר'ה, אז רגע לפני שאנחנו מסיימים, אני מזמין אתכם לקבוצת הפייסבוק שלנו, עופר שלי מינסטאק, אתם פשוט יכולים. להעתיק את זה כאן לגוגל או לפייסבוק ולמצוא אותנו. יש שם סרטונים וחומר ייחודי שרק לחברי הקבוצה.